שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי. היום יום שני, ה-24 לדצמבר 2018, ואנחנו עם סקירה על מניות נבחרות מארצות הברית. בואו נעבור לתוכנת ג'ק באלרט ודוח חוזק ועוצמת מניות. על המסך אנחנו רואים את תוכנת ג'ק באלרט, תוכנת המנויים שמאפשרת לי לצפות בכל הקבצים של הדוח. אתמול הראיתי לכם בסקירה התוכנית המיוחדת את מצבי הקיצון שמופיעים למעשה בדוח ארצות הברית. בואו נפתח אותו, דוח ארצות הברית יומי. נקבל כאן את אותם 1950 מניות. כל ה-2000 מניות האלו הן למעשה מניות מתוך ה-7800 מניות, מניות שעברו סינון של מחיר מעל $5 ומחזור ממוצע יומי מעל 500,000. אתמול בסקירה התוכנית, כדי להראות לכם עד כמה המצב כאן הוא מאוד מיוחד, ביצעתי כאן למעשה סינון כדי לראות מי הן המניות שנמצאות במצב של אוברסולד, ומה שאני צריך להציף כאן בשדה הוא כל המניות שנמצאות ממינוס 50 ואילך. לבצע כאן סינון, אתם תראו מיד שב-OBOS כל המניות כאן הן מתחת למינוס 50, וזה נותן לנו 1200 מניות מתוך ה-1700, מה שאומר 70% מניות מתוך כל המאגר הזה נמצאות במצב של אוברסולד. זה מצב שלא קרה למעשה מעולם מאז שהדוח הזה נמצא, וזה מצב שיכול לקרות אחת לעשור או למספר עשרות שנים, כדוגמת המפולת ב-2008. אני בטוח שלא ראינו את זה גם ב-2011 וגם ב-2015. סך הכל מדד שיורד רק בדצמבר, כמו מדד הדאו או ה-S&P 500, יורדים 13% בחודש אחד או 17% במהלך שלושת החודשים האחרונים, זה כבר מצב שאפשר להגדיר אותו כמפולת. אז מה זה אומר המצב הזה? זה אומר שיש לנו פה סבירות מאוד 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 גבוהה שאנחנו נראה היפוך. יכול להיות היום, יכול להיות בימים הקרובים, אבל זה משהו שצריך להגיע כתוצאה מכך שהרבה מאוד מניות, לא רק שנמצאות במצב של אוברסולד, אם אני אשים כאן את אותן מניות שנמצאות במצב של אוברסולד אקסטרים, דהיינו מתחת למינוס 100, אנחנו נקבל כאן לא פחות מ-550 מניות, מניות שצריכות לעשות את ההיפוך שלהם. ואם אני אחפש כאן את אותן מניות שנמצאות במצב של TOT, זה אומר שברצועות אני צריך לשים כאן מינוס 75, אני אקבל לא פחות מ-96 מניות שצריכות עכשיו לעשות את ההיפוך שלהם כלפי מעלה. צריך כמובן לקחת בחשבון שסיטואציה כזאת של מפולת יכולה לעכב את אותן מניות בהיפוך שלהם, אבל זה בסך הכל מתיחת הקפיץ, וכגודל האלימות כלפי מטה כך יהיה גודל האלימות כלפי מעלה. אז אם אנחנו נמצאים בשלב הראשון, שלב ה-TOT, שלב הקיצון, יש לנו פה ברשימה 280 מניות. ההבדל בין הסינון הקודם לסינון הזה, ש-96 מניות מהסינון הקודם אלו מניות שמתאימות מיד לפתיחת המסחר, ואילו כאן אלו 280 מניות שחלקן מתקרב למצב של TOT. זה אומר שעדיין הן לא נמצאות בנקודה הנכונה, זה יכול לקרות במהלך היום. אני לא זוכר, ואתם בטח לא זוכרים מתי היו 280 מניות, לא משנה באיזה כיוון, כמות כזאת לא הייתה מעולם. עכשיו אני יכול להתחיל לצמצם, כי כמות כזאת היא אדירה, מה אני יכול לחפש, איזה מניות אני יכול לחפש, אם אני רוצה כמובן להמשיך ולעבוד עם מניות ל-TOT, למרות המצב המיוחד הזה. אני יכול לבצע כאן סינון ולבקש נבחי מסחר. נתחיל עם נבחי מסחר גבוהים, למשל 2 מיליון מניות ביום. מחיר, אני רוצה שהמחיר יהיה מעל $10. סטופ לוס, אני רוצה שהוא יהיה מעל 1.5%, אבל קטן מ-5%. זאת אומרת, אני מוריד את כל המניות התנודתיות באופן חזק מעל ה-5%, אני לא רוצה אותן. מהסיבה שיש לי מלא מניות ואני רוצה סך הכל למיין פה. אני מבצע סינון, ושימו לב, ירדתי ל-17 מניות בלבד. אני בטוח שבתוך ה-280 מניות יש שם מניות פנטסטיות ל-TOT, אבל צריך להתחיל מאיזשהו מקום, מאיזושהי נקודה, ואני חושב שזאת נקודה טובה מבחינתי להתחיל איתה.
אני אבדוק רק מניות שנמצאות נניח בתוך המגזרים, דהיינו שיש להם פה סקטור כמו שאנחנו רואים. אם אני מעיין את הסקטור, אני רוצה לעבוד רק על המניות שנמצאות כאן. בואו נפתח את המניות האלה ונסתכל. המניה הראשונה, מניית אקסון מובייל, שמאל XOM. לא מספיק שאני רואה שהמניה אכן נמצאת במצב של תיעוטי, אני רוצה גם לחפש איזושהי תמיכה מהעבר. אני אעלה את שלושת הממדים של המניה, ואני אחפש לראות האם יש איזושהי תמיכה קרובה שיכולה גם לעזור לי מבחינת הכניסה לתיעוטי. אז אנחנו רואים שבאקסום היא מאוד קרובה כאן לרמת תמיכה, אפשר לראות כאן גם באזור הזה של 2011, גם באזור של 2015, אני מדבר על האזור של 66.5 דולר, כרגע המניה נמצאת ב-68, זאת אומרת אני מדבר בערך על 3 דולר הפרש לרמה הזאת, די קרובה. אני רואה שאקסום על כל הממדים נמצאת במצב של אוברסולד, במקרה של היומי אוברסולד אקסטרים, זאת אומרת TOT, כאן אוברסולד רגיל וגם כאן אוברסולד רגיל. אז אקסום יכולה להיות בהחלט מניה שאני יכול לבנות עליה בפתיחת המסחר. אם נסתכל על המניה הבאה, VICI, גם זאת מניה שמופיעה מספר פעמים בטבלה, יש פה לא מעט מניות בגלל הירידות החזקות שנמצאות כבר כמה ימים ב-TOT. אז אם אני מסתכל על המניה הזאת, אין לי הרבה מה לעשות איתה, זאת מניה שהיא יחסית חדשה, לכן אני אוריד אותה. יש לנו כאן את STI, STI בהחלט מתפקדת כבר שבוע, אני הייתי במניה הזאת מספר פעמים ונזרקתי. אז אם נסתכל שוב פעם על המניה הזאת עם שלושת הממדים, אז אפשר לראות שהרמת התמיכה הקרובה שלה כרגע עומדת כאן על האזור הזה, זה יהיה למעשה G-Enter או שלב מספר 4 במגמה העולה הזאת, הנה שלב מספר 3, וכעת המניה חוזרת לבדוק את הרמה הזאת כרמת תמיכה, לכן גם STI מועמדת להיום. PEB, בואו נראה מה קורה איתה. פה אני לא רואה איזושהי תמיכה קרובה. זה לא מן הנמנע שאנחנו בהחלט נראה את ההיפוך, כי סך הכל היא נמצאת ב-TOT ועושה את זה בצורה יפה, אפשר לראות כאן את הירידות. אבל מכיוון שיש לי כל כך הרבה מניות, אני רוצה להיות ברירן, אני רוצה לחפש מניות עם תמיכות. זה כרגע מה שמעניין אותי. אז כאן אנחנו רואים את התמיכה האחרונה. המניה ממש שברה אותה ביום האחרון, אז יכול להיות שאם נראה היום היפוך במניה הזאת ועלייה מעל הרמה של 10.25, זאת בהחלט יכולה עדיין לשמש כאן כשלב 2 במגמה הופכית. כרגע אין לי מגמה הופכית, אבל זאת הכוונה, שלב 1, שלב 2, היפוך, אולי שלב 3 בכיוון ההופכי, שלב יצירת המגמה. כעת המגמה היא מגמה יורדת, שברה, יצרה שלב 3 בכיוון מטה, עם אפשרות של עלייה היום, ואז היא למעשה חוזרת להיות שלב 2 של המגמה ההופכית. אז אני יכול גם את זאת להשאיר. פדרל אקספרס, יש לנו כאן את הגאפ הגדול הזה. אני נוטה ככה לוותר על כאלה עם גאפים, לכן גם במקרה הזה אני אוותר על פדקס. STZ, מניה כבדה, גם היא מספר ימים נמצאת במצב של TOT, וגם היא כאן שברה איזושהי רמת תמיכה חשובה, אפשר לראות בנקודה הזאת. גם זאת מניה שמן הסתם שאמורה לעשות את פניית הפרסת, אפשר לראות את מספר הימים שהיא נמצאת ב-TOT, אז גם זאת אפשר להשאיר אותה כאן. יש לנו CAG, אני פחות אוהב, רואים פה את הנפילה הזאת כאן, אבל גם היא אמורה להתאים, כי מן הסתם היא כנראה נכנסה, לא, היא לא נכנסה כאן ל-TOT לפני זה, למעשה שני הנפילות האלה, זה מה שגרם לה להיות ב-TOT, אני אוותר עליה. יש לנו את DVA, זאת מניה אני חושב חדשה, לא ראיתי אותה עדיין, גם פה אנחנו רואים שבירה של רמת תמיכה חשובה, ירדה מתחת לרמה הזאת.
אז זאת יכולה להיות גם מניה מועמדת להיום. CCL אני אוותר עליה, ו-ARNK בואו נסתכל עליה, פחות מעניינת מבחינתי. אז השארנו פה למעשה עם 6 מניות, כאשר נדמה לי רק 2 מניות יש להם באמת איזושהי תמיכה חשובה. הראשונה הייתה XOM והשנייה הייתה ISBC, מניות עם תמיכות, ויש לנו עוד 4 מניות אחרות שבהחלט יכולות להיות היום מועמדות לפניית הפרסה שלהן. אני מזכיר שאלו מניות שלמעשה כבר בתחילת המסחר, אין צורך לבדוק אם הם הגיעו לנקודת ה-TOT, כי הם כבר נמצאות במצב הזה. אבל שוב פעם, מתוך 280 מניות אתם יכולים לחפש שם ולעשות למעשה סינונים גם בצורה אחרת. למשל, הראיתי לכם בשבוע שעבר דרך הסקטורים, אני יכול לבחור את ה-XLF שהוא מגזר הפיננסים, מגזר שנמצא כרגע, המדד שלו נמצא במצב של TOT, לחפש מתוך המגזר הזה את המניות המתאימות. כנ"ל יכול להיות מגזרים אחרים, אפשר למעשה לגשת לכל המאגר הזה של ה-280 מניות שנמצאות במצב כביכול של TOT ולמצוא גם מניות אחרות, לאו דווקא המניות האלה. בואו נעבור אל השלב הבא, שלב הסאפורט. יש לנו פה 51 מניות. גם כאן אני יכול לבצע סינון, להפחית את המספר. נתחיל עם סינון מאוד גבוה, כמו שיש לנו פה, רק אני אוריד, כי אני כבר לא מחפש TOT, אז אני יכול להגיד, נניח שאני רוצה מניות שה-OBOS הוא די נמוך אצלהם, מבחינתי נגיד מינוס 80 זה בסדר, נבצע סינון, ואז אני מקבל 12 מניות שנמצאות בסאפורט עם OBOS קרוב למצב של אוברסולד אקסטרים. אני יכול לנסות אפילו לשים אוברסולד אקסטרים ולקבל 5 מניות נמצאות באוברסולד אקסטרים, וגם מניות עם מחזורי מסחר של 2 מיליון ומעלה, אפשר לראות את זה כאן, עם סטופים שלא גדולים מ-5%. בואו נסתכל עליהן. המניה הראשונה, אנחנו רואים שזאת מניית ארביטראז' אז אין לי מה להסתכל עליה. גם זאת כנ"ל, זאת כנראה תעודת צה"ל, אפשר לראות תעודת צה"ל על גרמניה, לכן גם עליה אין לי מה להסתכל. ואנחנו מגיעים כאן למניה נוספת, סימול BHGE, ואפשר לראות כאן את הסאפורט. המניה הזאת נמצאת כבר בכל מהלך הירידות האחרון סביב אותה רמה, רמת תמיכה. אני פחות אוהב את המרחק הזה, הייתי רוצה מרחק הרבה יותר גדול כדי שזה יהיה הרבה הרבה יותר יציב, וזה כרגע קטן מדי. בואו נסתכל ככה לראות אם יש איזשהו משהו מהעבר של המניה הזאת שיכול כאן לעזור למחינת התמיכה. לא, אני לא רואה פה משהו מיוחד. מניה נוספת, FDC, גם היא כמו שאנחנו רואים מגיעה כאן למצב של סאפורט, וגם פה אין לי משהו מיוחד מהעבר, אבל כמובן נמצאת בסאפורט. ויש לנו פה את SWKS שהיא למעשה שברה כאן כבר ביום האחרון, שברה כאן, יצרה למעשה את שלב 3 בירידה, שלב של יצירת מגמה או המשך המגמה היורדת. אם נסתכל אחורנית אז אין לי פה משהו מיוחד, נסגור אותה. אז למעשה מהמניות האלה שהסתכלתי כרגע יש לי פה אולי 2 מניות, כמובן שיש עוד הרבה מניות אחרות שלא בדקתי, כמובן רצוי לעשות את הבדיקה הזאת אפילו עם סינונים הרבה יותר נמוכים של מעל מיליון, אולי סטופים אפילו יותר גבוהים, יש מה לחפש. וכמובן אם אתם הולכים לפי סקטור, בואו נחזיר את המצב לקדמותו, את כל המניות של הסאפורט, ונבקש רק את סקטור ה-XLF, סקטור הפיננסים. אז הנה קיבלתם פה 5 מניות שנמצאות במצב של סאפורט במגזר הפיננסים, כשהמדד עצמו, מדד הפיננסים, נמצא במצב של TOT.
אם נסתכל דרך אגב על, הייתי אולי צריך להראות לכם את זה אתמול בסקירה התוכלומית, לפתוח כאן את הקובץ של המדדים ולראות את המדדים עצמם, כמה מהם נמצאים במצב של אוברסולד. בואו נוריד כאן את כל התנאים שיש ונרשום כאן מינוס 50, לבצע סינון. אז יש לנו פה לא פחות מ-74 מדדים שנמצאים במצב של קיצון, מצב של אוברסולד. ואם אני אבקש מצב של אוברסולד אקסטרים, אז אנחנו נקבל כאן 33 מניות שנמצאות במצב של אוברסולד אקסטרים. אפשר לראות כאן את הראסל 1000, ראסל 2000, ראסל 3000, את הנאסדק 100, את הנאסדק קומפוזיט, את ה-S&P 100, את ה-S&P 500, הספיידרים למיניהם כמובן, כל אלה, כל המגזרים האלה נמצאים במצב של אוברסולד אקסטרים. יש לנו סך הכל 10 מגזרים, מתוכם 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 מגזרים, 8 מגזרים מתוך ה-10 נמצאים במצב של אוברסולד אקסטרים. כך שסיטואציה כזאת בטח ובטח לא זכורה כבר המון המון זמן. לכן הסבירות כאן היא מאוד גבוהה למצב של היפוך, ולא סתם היפוך אלא גם היפוך אלים. אז אם אנחנו חוזרים אל המניות ואנחנו עוברים עכשיו אל השלב השלישי, שלב הטרנד, אין ספק שיש פה מלא מניות כאן למעשה שנכנסו לשלב 3, שלב שהוא יצירת מגמה, מן הסתם מגמה יורדת. אם אני אבדוק כאן לפי הטור של הטרנד, אז נראה שיש לנו פה 4 מניות בלבד מתוך ה-66 מניות שנמצאות כמניות ללונג שפרצו כלפי מעלה. אז יש לנו פה מניה מתוך האנרגי, מתוך האנרגיה, יש לנו כאן עוד משהו שהוא שייך לזהב, שאכן גם הוא פרץ. דרך אגב, זה שקיבלתי רק 66 מניות, זה בגלל שהמניות האלה לא נמצאות במצב של קיצון, כי אחרת אין לי מה להביא לכם מניות שמתאימות לשלב 3 שנמצאות בקיצון. מה שאני כן יכול לעשות, אני יכול לבקש מניות שנמצאות כמה שפחות בקיצון, כדי שאם אני אעשה שורט, שהפוטנציאל יהיה כמה שיותר גבוה. אז כאן אני יכול להפעיל סינון ולרשום שאני רוצה OBOS נגיד שיהיה גבוה מ-0. זאת אומרת שה-OBOS שלהם נמצא יותר קרוב לחלק העליון מאשר לחלק התחתון. ולהפעיל כאן סינון, ואז קיבלתי בסך הכל 7 מניות שעונות על הדרישה. מן הסתם 3 מהן אלו מניות ללונג שבגלל הסינון הן במילה נמצאות באוביוס גבוה, לכן הן לא מתאימות. אז יש לי פה סך הכל 4 מניות כאלו. יש לנו כאן את טסלה, יש לנו פה את קרוקס. בואו נסתכל על המניות. המניה הראשונה, מניה טסלה, שלמרות הירידה הזאת שכאן, היא לא נמצאת במצב של קיצון, ונהפוך הוא, האוביוס נמצא בחלק היותר גבוה. אם אני אעלה לכאן את האוביוס, נוכל לראות שהוא נמצא מעל האפס. זאת מניה שהייתה במצב של אוברבוט אקסטרים ותקנה כלפי מטה. יכול להיות שזאת הזדמנות דווקא למי שמחפש להיכנס לטסלה. יש לנו כאן את רמת התמיכה הזאת, הנה שלב 3, או נתחיל אחרת, שלב 1, שלב 2 בכיוון ההופכי. המגמה כאן הייתה מגמה יורדת, כאן המניה כשלה מלהוכיח שהמגמה הזאת היא אכן מגמה יורדת, לכן זה נחשב שלב מספר 2 במגמה הופכית כשאין עוד מגמה הופכית. הנה כאן המניה פורצת את הגבוה האחרון ולמעשה יוצרת שלב 3 בכיוון ההפוך, מגמה עולה, וכעת המניה חוזרת לבדוק את הרמה הזאת הפעם כרמת תמיכה. לכן טסלה נחשבת פה מבחינת ההשוואה למניות אחרות מניה מאוד מאוד חזקה שנמצאת בסיטואציה הזאת ועוד לא רחוק מהרמות הגבוהות שלה. אני כמובן תמיד בודק גם בשלב 3 וגם בשלב 4 עוד שני מאפיינים. אחד, מה מצב הקונים והמוכרים דרך ה-OBV, דרך מד זרימת הכסף, והדבר השני, איך זה משתלב עם הממדים הגדולים יותר. אז בואו נעלה לכאן את הממדים הגדולים ביחד עם מעצמת הכסף, ואז אנחנו נראה במעצמת הכסף שהוא נראה מצוין
ביחס למה שאנחנו רואים על הגרף. אנחנו רואים שבגרף החודשי הוא משוחרר מלחץ, גם בגרף השבועי. מצוין. סך הכל יכול להיות שהמניה הזאת נמצאת פה בתחנה מאוד חשובה. אם אני מסתכל על הגרף החודשי, אני רואה שהתחנה החשובה שלה היא דווקא באזור של ה-290. כך שאם היום היא ממשיכה עוד לרדת, אולי הוא תגיע לאזור הזה. ואם לא, ואם מתחילות הטיסות בארצות הברית, אז מן הסתם זאת התחנה כרגע הכי אקטואלית. אז זאת הייתה טסלה. מניה נוספת, בואו נסתכל עליה על כל הממדים שלה. אני רואה שזאת מניה יחסית חדשה מ-2014, לכן אני לא יכול להציג את ה-OBOS. אני רואה שזאת מניה שיצרה כבר את שלב 3 על הגרף היומי. אם אנחנו מסתכלים כאן, שלב מספר 1, שלב מספר 2, הנה שלב 3, יצירת מגמה הופכית למגמה העולה. אני רואה שמזמת הכסף נראה יחסית טוב לעומת מה שנראה כאן על הגרף. OBOS לא נמצא במצב של קיצון. בוא נגיד שאם הייתי רואה כאן ירידה הרבה יותר חדה, מחזורים הרבה יותר גדולים בירידה, אין ספק שזאת יכולה להיות מניה מצוינת לשורט. והמניה הנוספת, פורם, F-O-R-M, גם מניה שיצרה כאן שלב 3, רואים פה יציאה גדולה יותר של כספים, כך שזה תואם למה שאנחנו רואים על הגרף, רואים שהיא נמצאת פה באיזשהו מצב של קיצון, וכמובן רואים פה את שלושת השלבים, שלב מספר 1, שלב מספר 2, וכעת שלב מספר 3, לכן המניה הזאת היא למעשה מניה שמועמדת לשורט בטווח הקצר. אם אני מסתכל על הטווח הארוך, נראית פשוט פנטסטי עם כל הבנייה הזאת שאנחנו רואים כאן. יש לנו כאן רמה מאוד חשובה, האזור הזה. זאת רמה ששימשה כהתנגדות עד סוף 2016, ומרגע שהיא פרצה את הרמה הזאת, רמת ה-11 דולר, כמו שאנחנו רואים, היא נשארה כל הזמן מעל הרמה הזאת. לכן, זאת רמה לתחנה על הגרף החודשי. והמניה האחרונה כאן, קרוקס. בואו נראה איך היא נראית על הממדים הגדולים. אז אנחנו רואים שזאת מניה עם עוצמה בלתי רגילה בממדים הגדולים. הגיע כאן ממצב של 5 דולר למצב של 30 דולר. ויצרה פה למעשה כמעט תקרה כפולה, לא היה חסר הרבה. הגיעה בממדים הגדולים, נכנסה כאן למצב של אוברסולד, אפילו אוברסולד אקסטרים בשבועי, כנ"ל גם ביומי, והחלה לתקן כלפי מטה. כאשר אנחנו רואים פה כבר יציאה יותר גדולה של כספים, שמתאימה בהחלט לירידה שאנחנו רואים על הגרף היומי. כאן הרמה שלה, האזור הזה שפה, אזור ה-22 דולר, אבל אני מניח שאם היא תגיע לזה, אז היא תסגור גם את הפער הפתוח שיש כאן, שנמצא ברמת ה-21.5. אז זאת קרוקס. זאת יכולה להיות מניה למעקב. מי שיכולה להיות באמת מעניינת כרגע, זאת אין ספק מניה טסלה. בואו נעבור אל שלב מספר 4. שלב ה-G-Enter. שלב אישור המגמה, אז יש לנו פה שתי מניות, אחת עם מחזור מסחר לא גבוה ממיוחד, 615,000, צריך לקחת את זה בחשבון, ואילו השנייה, מחזור נורמלי, אבל סטופ לוס מאוד מאוד גבוה, סטופ של כמעט 10%. דרך אגב, שתי המניות, אלו מניות למעשה שמיועדות לשורט, אלו מניות שיצרו את שלב 3 כלפי מטה, וכעת הן חוזרות לבדוק את אותו שלב, דהיינו אמורות היו לעשות איזושהי עלייה בין יום למספר ימים, ולהגיע לאותו שלב 3, ולהוכיח שאכן שלב הטרנד נוצר. בואו נסתכל על המניות. המניה הראשונה, סימול HEAR, אני לא רואה כאן לא שלב 3 ולא שלב 4, זאת מניה שאני לא יודע איך היא הגיעה כאן לטבלה, אבל אפשר לראות שיש לנו כאן איזשהו ספורט, דהיינו שלב מספר 2. אוקיי, יכול להיות שזה, אוקיי, אני מבין מה הסיפור. כנראה בגלל התנודתיות הגדולה שלה עם סטופ של 10%,
זאת הרמה שנחשבה כרמת ל-G-Enter, אפשר לראות כאן שלב 1, שלב 2, הנה שלב 3 יצירת מגמה, והנה חזרה לבדיקת הרמה כרמת התנגדות. לכן קיבלנו את המניה הזאת בצורה הזאת, אבל הצורה הנורמלית שלה היא כמובן הסאפורט שאנחנו רואים פה כרגע, שלב מספר 1, שלב מספר 2, בכיוון ההופכי כמובן אם זה יתרחש, או ירידה כלפי מטה, יצירת שלב 3 של המגמה היורדת. כך שהמניה הזאת כרגע לא מתאימה. והמניה הבאה, כנ"ל, אפשר לראות כאן, הנה שלב מספר 3, יצירת מגמה יורדת, והנה בימים האחרונים היא חוזרת לבדוק את הרמה הזאת, 29.5, כרמת התנגדות, שלב מספר 4. אבל כעת המניה סגרה קצת רחוק מהרמה הזאת, לכן כל עלייה בחזרה אל האזור הזה אמורה להביא לכאן שורטיסטים. בואו נסתכל איך ה-OBOS נמצא כאן. לא, אז זה לא טוב, כי המניה כבר נמצאת במצב של אוברסולד, לכן איכות השורט מן הסתם תהיה נמוכה יותר. אם הייתי רואה פה את ה-OBOS בחלק היותר גבוה, הייתי מבין שיש לי עוד פוטנציאל כלפי מטה. נכון לרגע זה, חוץ מזה שאי אפשר לדעת כמובן בגלל כל הפאניקה וכל המפולת הזאת שאנחנו רואים בבורסה, אז גם דבר כזה יכול לייצר לנו בסופו של דבר כסף, אבל אני נאמן לשיטה, ומבחינתי ברגע שה-OBOS נמצא במצב של אוברסולד אני לא עושה שורט. אז אלו היו למעשה מניות לארבעת השלבים. אני רוצה לנתח מניות שלא קשורות לדוח הזה. בראש ובראשונה מניית טבע, שנוגעת גם למי שסוחר בארץ. מניית טבע הגיעה אתמול עם פער ארביטראז' של קרוב ל-8%. בואו נסתכל עליה על הגרף בארצות הברית. על המסך אנחנו רואים את מניית טבע, אפשר לראות כאן את הירידה החדה שלה במהלך החודש, מהאזור של 24 דולר ועד 15 דולר. ירידה של 40%, זה לא פשוט, ואפשר לראות כיצד היא שברה כאן את רמת התמיכה שלה באזור של ה-16.5, המשיכה לרדת. מניית טבע נמצאת במצב של TOT, בואו נסתכל איך זה נראה על הגרף. אפשר לראות כאן אוברסולד אקסטרים ביחד עם הגעה אל הרצועה התחתונה, ואפשר לראות את הסימון שקיבלנו כאן, חץ ירוק כלפי מעלה, מצב של TOT, מה שמעלה את הסבירות שנראה כנראה טבע, אולי אפילו היום עושה כאן את ההיפוך שלה כלפי מעלה. אם נסתכל על שלושת המצבים, על שלושת הממדים שלה, נוכל לראות כיצד טבע שהייתה במצב של אוברבוט אקסטרים, והתרעתי כל הזמן לכך שהמניה הזאת צריכה לצאת עכשיו לתיקון של מספר חודשים, כאשר הגיע כמובן לאזור של ה-25 דולר, אז אנחנו רואים בהחלט מספר חודשים של תיקון, והמניה עכשיו נמצאת החק למטה, כאשר על ה-OBOS היא עדיין אפילו לא מצתה את כל פוטנציאל הירידה שלה. כעת, בשלב הנוכחי, המניה צריכה לעשות את סיבוב הפרסה שלה, לא בגלל שהיא פתאום נהייתה חזקה, אלא בגלל המצב הייחודי, מצב ה-TOT, שמלמד על כך שהסבירות להיפוך מהנקודה הזאת הוא מאוד גבוה. תעשה כאן תיקון, תעלה אולי בחזרה ל-16.5 דולר, ואז מן הסתם יכולה לחזור ולרדת, ובסופו של דבר נמצא אותה מן העבר השני במצב של אוברסולד. אנחנו זוכרים היטב כיצד טבע הייתה במצב של אוברסולד אקסטרים, נתנה בסופו של דבר 150% מהנמוך של ה-10 דולר ועד הגבוה 25 דולר, וכעת יורדת 40%, כאשר התנודתיות שלה היא פשוט תנודתיות מאוד מאוד קבועה. אם אני רוצה להסתכל מה הנתונים על טבע אומרים, בואו נרשום כאן טבע, ונקבל תנודתיות של 5%, די גבוה. זה אומר שכל מי שרוצה לקנות את טבע צריך לשים מינימום סטופ של 5.2%, ועל השקעה של 3,000 דולר יכול להפסיד סדר גודל של 160 דולר. אפשר לראות שהיא נמצאת כאן במצב מושלם של TOT. OBOS מינוס 114, TOT מינוס 81, כשמספיק להגדרת ה-TOT מינוס 100 ומינוס 75.
כך שטבע בהחלט מבחינתי אמורה לעשות את סיבוב הפרסה שלה. יכול להיות שהיום, יכול להיות מחר, זה יגיע ואנחנו נראה תיקון, כנראה התיקון שלה אפשרי כרגע עד ה-16.5 דולר. בימדים הגדולים יש לה בהחלט מקום להמשיך לרדת. בואו נסתכל גם על מניית טאוור. מניית טאוור אפשר לראות שמגיעה כאן לתמיכה די חשובה. התמיכה הזאת יכולה לייצר פה למעשה את שלב מספר 2. יש לנו כאן את שלב מספר 1, שלב הקיצון. זה יכול להיות בהחלט שלב מספר 2 בכיוון ההופכי. זאת אומרת, עדיין אנחנו לא רואים כאן כיוון הופכי. זה יכול להיות בהחלט כיוון הופכי. או שאם טאוור שוברת כאן את הרמה החשובה שלה, רמת ה-14 דולר, היא מייצרת למעשה את שלב 3 בכיוון הירידה, דהיינו שלב הטרנד, המשך המגמה היורדת. אם טאוור תעשה כאן את ההיפוך שלה, אזי היעד שלה יהיה לאזור של ה-17 דולר, האזור הזה, כשהעלייה מעל הרמה הזאת תייצר כבר את שלב 3 בכיוון ההופכי, דהיינו טרנד למגמה עולה. זה כמובן עדיין מוקדם, זה שלב מקדמי, כל מי שחושב לקנות את טאוור, זאת אמורה להיות תחנה למעשה ללונג, כל מי שחושב למכור את טאוור, אז מן הסתם עדיף להמתין ולראות שאכן שלב 3 נוצר, ואז למעשה לסגור את הפוזיציה למי שעדיין ממשיך להישאר בטאוור לאורך כל הירידה הזאת. אם אנחנו מסתכלים על שלושת הממדים שלה, אז קודם כל אני יכול כבר לשנות, יש לי פתרון לדבר הזה, והפתרון הוא מאוד פשוט. פשוט צריך להגדיר כאן יותר ימים בדאטאבס. אני יכול לתת לה כאן 2006 ולראות איך קיבלנו כאן עכשיו בדיוק את מה שאנחנו צריכים לקבל. מה שאתם מקבלים בטבלאות של ימי חמישי עבור השבועי והחודשי, זה הנתון הנכון. לאחר שביררתי ובדקתי עם חברת מטאסטוק, מה שאתם מקבלים בציונים, זה הנכון. ומה שאנחנו רואים כאן, במקרה הזה, מן הסתם היה לא נכון, פשוט היה צריך להגדיר כאן יותר ימים, כדי שיהיה כאן חישוב הרבה יותר טוב. ומה שאנחנו רואים שבגרף החודשי, טאוור נכנסת רק עכשיו למצב של אוברסולד, בשבועי כבר נמצאת במצב כזה, ואילו ביומי כנל, זאת אומרת לא נמצאת פה באיזשהו מצב של טיוטי, אבל בהחלט במצב שמוגדר שלב 2 ספורט, הנקודה הזאת שכאן, ה-14 דולר. זהו, עד כאן החלק השני של הסקירה השבועית, סקירה על מניות בארצות הברית. אם אתם לא מנויים ואתם רוצים לקבל את הסקירה הזאת מיד ביום פרסומה, כל מה שצריך לעשות הוא להירשם לחודש ניסיון בכתובת שמופיעה כעת על המסך, ולקבל בכל בוקר את דוח חוזק ועוצמת מניות ולבחור משם את המניות המתאימות. אנחנו ניפגש כהרגלנו ביום חמישי הקרוב, החל מהשעה 21:00 בחדר הלימוד האינטרנטי, לעוד שעתיים של לימוד ומחקר על השוק האמריקאי, הישראלי, סחורות, מטבעות, וכמובן שוב פעם מניות. תודה רבה לכם חברים, ולהתראות.